מנור, אם היו אומרים לך לפני בדיוק שנה, במהלך הניסיונות שלך לצאת מאוקראינה בעקבות המלחמה, שאת הרעיון הזה נקיים איתך כאשר אתה בפרמייר ליג ועם שלושה שערי ליגה, מה היית אומר? קודם כל הייתי מאוד מאוד שמח, זה דבר ראשון. דבר שני, הייתי מאמין, כי אחרי שעזבתי את אוקראינה, אחרי שהתחילה המלחמה, ידעתי שיש סיכוי מאוד גבוה שאני אגיע לפרמייר ליג, שאני אגיע לפולה. אבל אם היית שואל אותי כשנפצעתי לפני כמה חודשים, אם אז היית שואל אותי את השאלה הזאת, אז כבר הייתי קצת פחות מאמין לך, בוא נגיד ככה. מה היה שם? אתה יודע, לא הרבה אנשים היו איתך, כאילו חלומות ענקיים, ואז באמת משום מקום מגיעה הפציעה הזאת, ואם אני זוכר נכון, אתה לא אחד שנפצע הרבה. בוא נגיד, היו לי כבר יחסית הרבה הרבה פציעות לגיל שלי, אבל אני לא אחד שנפצע הרבה, היו לי הרבה פציעות של מכניסות ודברים כאלה, לא פחות פציעות שזה קורה משהו לבד, בברך אף פעם לא היה לי משהו. אבל כן, נפצעתי אז לפני כמה חודשים, באמת הגעתי לפולם בקיץ, והכל הלך קצת קשה בהתחלה עם העניין של ההשאלה, העברה, מתי יכול לשחק. מתי לא יכול לשחק, אבל בסוף קיבלתי את האישור לפני המשחק מול ליברפול, ואז התחילה באמת החלום התחיל. שיחקתי, עשינו תוצאה טובה, נכנסתי טוב ואמרתי איזה כיף, איזה עונה הולכת להיות, עונה כיפית מצפה לנו. ואז יום אחרי היה לנו משחק אימון מול צ'לסי, נפצעתי, הרגשתי איזה משהו בברך שלא הרגשתי אף פעם. ואז כל החלום הזה נמחק לך בשנייה אחת, אמרו לך שאתה צריך ניתוח, אתה צריך כמה חודשי החלמה, ואז רציתי לקבור את עצמי. וזהו, הבת זוג שלי, המשפחה, החברים, מאוד עזרו לי לעבור את התקופה הזאת, היו פה כל הזמן. אני ודנה באמת היינו שנייה לבד נראה לי, אז כשחזרתי לשחק, כל הזמן היו פה אנשים, תמכו, עזרו, ושמח שזה מאחוריי, ועכשיו הפנים קדימה. מנור, חלק גדול בשיקום שלך היה עם מאמן הכושר של הנבחרת ערן שדו, ואתה גם עובד המון זמן עם הדר רוזנברג, האנליסט. יש לך לא מעט חובות לנבחרת ישראל. כן, זה נכון, אני עובד ממש צמוד יחסית, גם עם ערן, גם עם הדר, שניהם אנשי מקצוע הכי טובים בתחום שלהם, כל אחד בתחומו, אז אני חייב להם הרבה, הם גם עזרו לי הרבה בזמן שהייתי פצוע, והם היו פה גם, באו לעזור, באו לתמוך, ואני מקווה להחזיר להם כבר בחודש הבא, במרץ. אתה יודע, עבור לא מעט ישראלים ביקור באצטדיון של פולהאם הפך כבר לחובה במהלך השהות בלונדון. אתה מצליח לשמוע את הקריאות עידוד בעברית, כאילו מרגישים את הקהל הזה? מרגישים, מרגישים. גם כשאני, אתה יודע, כשאני עולה לחימום, אני יותר ישר שומע המון המון עברית. גם כשאני עולה לשחק, אני שומע, אני רואה המון דגלים, דגלי ישראל. תמיד אתה שומע את יאללה מנור, יאללה מנור. ואתה רואה כמה אנשים מחכים לי גם אחרי המשחק כדי להצטלם, אז זה באמת מחמם את הלב שאני נמצא במדינה זרה, ועדיין אני מרגיש שאני... חלק מהזמן אני מרגיש שאני כאילו אני משחק בבלומפילד או לא יודע איפה, אז זה כיף גדול, ואתה יודע, אפילו כל השחקנים בקבוצה מפרגנים לי על זה ואומרים לי איך זה יכול להיות שיש כל כך הרבה ישראלים, וכל הזמן קוראים לך מכל מקום, אמרתי להם, אני אומר להם, ככה זה ישראלים, הם משוגעים, מגיעים לכל מקום. אתה יודע, בהרבה מובנים הפכת למדד מצב הרוח של הכדורגל שלנו. כשנפצעת זה כאב לכולם, כשאתה מבקיע יש כאן אושר אדיר, וקצת פחות מחודש לפני משחק מול קוסובו בבית, יש אלפים שמחכים לרגע שתעלה כבר על כר הדשא. אתה מרגיש את האהבה הגדולה הזאת, את התקוות שתולים בך, מה זה עושה לך? מרגיש את האהבה חד משמעית, את הפרגון, את זה שהיו מאוד עצובים כשנפצעתי ומאוד שמחים שעכשיו שאני מצליח. האהבה, הפרגון, התמיכה אחרי גולים זה משהו מדהים שאין אותו בכל מדינה, ואני חושב שכל הקהל מחכה לנבחרת ישראל, לא מחכה רק למנור או לשחקן אחר, מחכים לנבחרת ישראל, כי יש הרבה שחקנים מוכשרים, הרבה צעירים טובים, הרבה שחקנים שכבר הוכיחו את עצמם בנבחרת, ויש קמפיין חדש ויש ריח טוב באוויר, מרגישים את זה גם מחו"ל, ומקווים שאנחנו נצליח לשמח את הקהל ושנתחיל ברגל ימין, כי באמת יש הרבה הרבה תקוות מאיתנו, אנחנו רואים את זה.
את המשחק המכריע בליגת האומות מול אלבניה, אם אני זוכר נכון, ראית מהיציע בבלומפילד, ואחר כך ירדת לחגוג איתנו בחדר הלבשה, אם אני זוכר נכון, עוד היית קצת על קביים או משהו כזה. אתה יודע שיש לך חוב, נכון? כאילו זה ברור לך. לא נרפה. כן, זה היה בדיוק, אני חושב, כמה ימים אחרי שהורדתי את נכון. הקביים, ועדיין הלכתי צולע, הייתי עם מכשיר כזה, הלכתי צולע, אבל היה לי חשוב לבוא, לראות, כל כך רציתי שנצליח, כל כך רציתי שנעלה, כי באמת הרגשתי שמגיע לנו, ומגיע לשחקנים ששיחקו. אז כן, אז עשינו עכשיו קמפיין ליגת אומות גדול, שמנו מקום ראשון, עלינו לדרג B, ועכשיו זה הדבר האמיתי, אני חושב. עכשיו זה מוקדמות יורו, זה חלום גדול של כולנו, להשיג תוצאות טובות, ואז אחר כך לדבר על דברים אחרים. אז אני חושב שכולם מחכים כבר למרץ, גם אני מאוד מאוד מחכה כבר. מנור, איך זה מרגיש להיות באיצטדיון מלא משחק נבחרת, ואתה בעצם יכול רק לעודד מהיציע? קשה, קשה מאוד. זוכר שהגעתי לאיצטדיון, בהתחלה אמרתי, יאללה, איזה כיף, רואים את המשחק, הגעתי עם דנה, עם החברה שלי, ואז פתאום נכנס לאיצטדיון. שומע את התקווה, ופתאום בא לי, הרגשות משתנים, פתאום בא לי למות, כאילו, כי אני מת לשחק, אני לא יכול, אבל אתה יודע, באותו זמן אתה רוצה כל כך שהנבחרת תצליח, ואתה הופך להיות אוהד, וזהו, הם עשו את העבודה, גם בלעדיי, ועשו אותה בדיוק כמו שצריך, ומאוד שמח על זה, ויאללה, מחכה לראות את כולם כבר חודש הבא. אבל אני אשאל אותך שאלה טריקית, איך זה מרגיש להיות באיצטדיון מלא משחק נבחרת ואתה בהרכב הפותח? זה כבר יותר כיף, זה כבר יותר כיף. אז אני חושב שבמשחקים האחרונים יש יותר קהל, יש יותר רענות, אנחנו רואים הרבה יותר תמיכה, יש משהו חדש באוויר. אבל שוב, אני במשחק האחרון ששחקתי בארץ, אני לא חושב שהיה אצטדיון מלא, במיוחד לא בסמי, ובמשחק האחרון שראיתי מהיציע, זה היה אצטדיון מלא כבר בבלומפילד מול אלבניה, ואני מקווה מאוד, וכל השחקנים מקווים, שהיציאון יהיה מלא גם במשחק הקרוב מול קוסובו. אנחנו צריכים את התמיכה הזאת, וחייבים אותה. בלעדיהם זה יהיה הרבה יותר קשה, ואיתם זה יהפוך את זה ליותר יותר קל. ומקווים ששוב, שיהיה יציאון מלא, ונוכל לשמח אותם. זה עושה רושם שהכדורגל שלנו בתקופה טובה, גם ברמת הקבוצות, גם ברמת הנבחרות, אנחנו סגני אלופי אירופה לנוער, פנו לאליפות אירופה עד גיל 21, מונדיאליטו עד גיל 20, הנבחרת שלנו, הבוגרת בחצי גמר ליגת האומות, דרג A, במפעל. אז תנסה לנתח את זה, מה לדעתך הביא לתקופה הזאת, ואיך סוגרים את הפינה הקטנה הזאת עם ההעפלה ליורו 24? אז כן, אני חושב שהכדורגל הישראלי בתקופה טובה, ראינו את זה בנבחרות הצעירות, שהם עשו דבר מדהים, אנחנו רואים את זה גם אפילו במכבי חיפה, מה שעשו, אנחנו רואים את זה בשחקנים צעירים שיוצאים לחו"ל, שתמיד דיברו על זה שהכדורגל הישראלי נשאר במקום וכל הנבחרות האחרות מתפתחות, אבל עכשיו אנחנו רואים שגם הכדורגל הישראלי מתפתח והוא גם מתקדם, וצריך להגיד את זה ולא לפחד מזה. מה הסיבות לכך? אני חושב שיש כמה סיבות. אני חושב שהמאמנים יותר טובים במחלקות נוער, משקיעים יותר, יש דור חדש של שחקנים טובים שמגיע ואנחנו רואים את זה, ויותר שחקנים כבר יוצאים לחו"ל, שזה גם משפר אותנו כמה שיותר, אני בטוח, ועוד הרבה שחקנים יצאו בשנים הקרובות, אני בטוח. אז אנחנו צריכים לנצל את המומנטום הזה ולהמשיך בהתפתחות, להמשיך להראות כדורגל טוב. ונקווה לעשות, אתה יודע, נקווה לעשות היסטוריה, וזה הולך להיות מאוד מאוד קשה, אבל אנחנו מאמינים בעצמנו, והכי חשוב לפתוח טוב בשני המשחקים הראשונים. אתה אמרת את זה קודם, דיברת על זה, בניון, חזן וחרזי בעצם בנו סגל שיש בו שילוב אופטימלי של ותיקים, כאלה ניסיון וצעירים מבטיחים. איפה אנחנו צריכים למקם אותך בסקאלה הזאת, ועד כמה לדעתך התמהיל הזה מבטיח? אז כן, אז בנו באמת תלכיד ממש טוב של שחקנים שהם יותר מבוגרים והרבה מאוד שחקנים צעירים שמקבלים הזדמנות. אני עדיין נחשב שחקן צעיר, אבל מצד שני אני כבר הרבה זמן יחסית בנבחרת, אז אפשר למקם אותי עם השחקנים בביניים, עם כאלה אולי כמו דור פרץ או גלאזר או נטע לביא, כאלה, למרות שאני קצת יותר צעיר. אז אני כבר לא השחקן הכי צעיר בנבחרת, ועכשיו אני כבר יש לי עמדה קצת אחרת. אז אני אנסה כבר להביא יותר גם את האיכות, גם את מה שיש לי, אבל גם קצת ניסיון, גם קצת הנהגה,
ולעזור כמה שיותר, גם לשחקנים הצעירים וגם לשחקנים הבוגרים יותר. תראה, אני רוצה לגלות לך טיפ מהשיחות עם חזן. מתברר שהוא שוקל לאמץ את השיטה של המאמן שלך, מרקו סילבה, ולפתוח איתך על הספסל כדי להבטיח שער עם הכניסה. זה מקובל? מכיר את האלה, כל מה שהמאמן ייתן לי, אני אגיד אמן, סתם. סתם, אם הוא יגיד לי שזה מה שהוא רוצה, אז אני אתווכח איתו על זה קצת, ואני מקווה שאני אפתח ואני אעזור לנבחרת מההתחלה, ולא רק מדקה, לא רק מחצית שנייה. תגיד, מנור סולומון בשמאל, ליאל עבדה בימין, טאי בריבו כנראה בחוד. יש מצב את המשחק הזה היינו צריכים להקים במושבה? משחק נגד קוסובו? אני חושב שאם זאת תהיה השלישייה, ולוז אני אהיה ביציע מאוד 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 גאה, והוא הולך להשוויץ בזה, ובצדק. אם זה באמת יקרה, אז יש לו הרבה במה להשוויץ, כי הוא קידם אותנו, והוא מכר אותנו בסופו של דבר, והרבה קרדיט מגיע לו ולמכבי פתח תקווה. זה היה משחק עם הכי הרבה קהל של מכבי פתח תקווה. חד משמעית. תראה, תמיד דיברו עליך ככישרון ענק, ושיש לך את כל החבילה, והייתה תקופה שכאילו, היה חסר כאילו את השערים, את השערים, ונדמה לי שאם אני זוכר נכון, בעיקר בנבחרת, לקח זמן עד שהצ'קרה הזאת נפתחה, אבל כשהיא נפתחה, אנחנו שמחים לראות שזה גם קורה בפולם. כן, אז היה לי את התקופה הזאת, מאז שעליתי לבוגרים, אז תמיד דיברו על זה, שיש הרבה דריבל, הרבה מאוד כישרון, אבל חסר הרגל המסיימת, הגולים האלה בסופו של דבר, שאלה הדברים הכי חשובים. אז אני חושב שזה לקח לי זמן גם בנבחרת, אבל כשזה הגיע, וזה גם התחיל להגיע בשחטר, זה היה בדיוק העונה הזאת שמאוד מאוד שיפרתי את המספרים. בשחטר הייתה לי עונה, הייתי מלך השערים בקבוצה, וגם בנבחרת השערים כבר התחילו להגיע. אז אני שמח שהצלחתי לשפר את הדבר הזה, ואני עדיין רוצה לשפר את זה כמה שיותר. אני עובד על זה באופן קבוע, אם זה בקבוצה ואם זה עם הדר שאתם מכירים, האנליסט של הנבחרת, אז אנחנו תמיד מנסים לשפר את זה כמה שיותר, ואני מקווה שזה ימשיך לבוא לידי ביטוי בפולם וגם כמובן בנבחרת. אני, בטח אני לא אסבך אותך בעניינים פוליטיים, אבל אני מניח שגם בפולאם, גם בלונדון, איפה שאתה נמצא, אתה קורא ושומע מה קורה בישראל. ודווקא הייתי רוצה לקחת אותך, לא אם אתה בצד הזה או בצד הזה, אלא איך הופכים את הנבחרת לדבר הזה שמצליח לאחד סביבו את כולם. בעצם זאת השאלה האחרונה שלנו, מה המסר שלך לאוהדים של הנבחרת? אז כן, אני יודע על המצב, אני יודע שהמצב בארץ לא פשוט, ויש מין קרע כזה בעם, אבל אני חושב שכדורגל זה דבר אחר לגמרי, זה לא דבר פוליטי, זה לא דבר שצריך לערב בו פוליטיקה בכלל, זה לא קשור אם אתה ימין, שמאל, אם אתה בעד הרפורמה או אתה נגד הרפורמה. כל מי שאוהב כדורגל וכל מי שתומך בנבחרת, צריך להגיע, לבוא, לראות, לראות את הנבחרת הזאת, ליהנות ממנה. בלי שום קשר לבמה הוא תומך או במה הוא לא תומך, הנבחרת יכולה לאחד אנשים, וזה אחד הדברים שכדורגל עושה, ובמיוחד, אתה יודע, ספורט, ובמיוחד נבחרת. ואני מאמין שכל מי ש... מאמין שמי שיבוא לראות את המשחק, אז לא באמת יעניין אותו בזמן שהוא רואה את המשחק, לא יעניין אותו פוליטיקה, ויהיו אנשים מכל המקומות, מצפון, דרום, מימין, מרכז, יהודים, ערבים, אני בטוח. אז כולם צריכים להגיע לבוא ולתמוך בלי שום קשר במה הם בעד ובמה הם לא בעד. מנור, בגלל שאנחנו לא זכינו לזה, וזו שאלה אחרונה באמת, מה עובר לשחקן מול אצטדיון מלא ומול קהל שפשוט נמצא שם ותומך בו? מה זה עושה לשחקנים? חושב שזה שמיים וארץ, אתה יודע, בתקופה של הקורונה. אז אתה ראית שהמשחקים הרבה יותר איטיים, פחות כיפים, פחות קצב. וכשיש אצטדיונים מלאים, אני רואה את זה פה באנגליה, זה מטריף אותך, ובמיוחד כשאתה משחק בבית עם הקהל שלך, אז כל פעם שיש התקפה, כל פעם שיש נגיעה טובה, אז עכשיו אתה רואה את הרחש בקהל, את ההתלהבות. ואותו דבר בארץ, כשיש קהל, כשיש הרבה קהל ושהאצטדיון מלא, אז יש דחיפה ענקית, זה נותן לך את העוד אקסטרה הזה, וזה גורם לקבוצות היריבות ללכת קצת יותר אחורה ולפחד יותר, ולנו זה יגרום, אני בטוח, יותר לשלוט בכדור, יותר לתקוף, יותר להעז, וזה יכול לעשות לנו רק טוב. אני לא רואה בזה אף פעם דבר של לחץ או משהו כזה, זה יכול לעשות רק טוב לכולם, ואני חושב שכל שחקן כדורגל יכול להגיד את זה, שכשיש הרבה קהל וקהל שתומך בך, זה דבר שיכול הכי לעזור לו בעולם.
אז קבענו מנור, 25 במרץ, בלומפינג, קוסובו. קבענו.